תודה רבה דורון, שמחתי לשמוע שתרבות המניינה נמצאת בעוד מקום בעולם. נעבור עכשיו לדוברת השנייה שלנו, עינת לב. עינת היא הנספחת הכלכלית שלנו בקונסוליה בשנגחאי, החל מספטמבר 15, לפני מספר חודשים. עינת היא בעלת תואר ראשון בכלכלה ולימודי מזרח אסיה, ותואר שני במנהל עסקים, דוברת סינית ואם לתינוקת. הנספחות בשנגחאי בראשה עומדת עינת, משמשת כשער כניסה של חברות ישראליות לשוק הסיני, ופועלת לסייע לחברות ישראליות להעמיק את פעילותן בסין במסגרת ייצוא סחורות ושירותים, השקעות, פרויקטים, שיתופי פעולה ויוזמות מו"פ תעשייתי משותף. עיקר הפעילות של הנספחות מתמקדת בשנגחאי, אולם הנספחות הכלכלית פעילה גם בפרובינציות השכנות, ג'יאנגסו, ג'ג'יאנג, אנחוי וג'יאנגסי. במסגרת הנספחות פועל בשנגחאי המרכז העסקי הישראלי הראשון בעולם, בו מקבלות חברות ישראליות בתחילת דרכן בשוק הסיני שירותים מצוות הנספחות ומאנשי מקצוע נוספים. תוכנית העבודה של הנספחות בשנגחאי פועלת בתחומים המרכזיים בהם היתרון הישראלי נפגש עם הצרכים הסיניים. מעבר לכך, פלוס הפתעה קטנה, עינת, בבקשה. שלום לכולם. אני רוצה לספר לכם על לי וג'ו, צעירים בני 27 משנגחאי. ון, חבר משותף שלהם, רצה להכיר ביניהם, אז הוא התחיל קצת לספר להם אחד על השני, הראה להם תמונות אחד של השני. שניהם כבר היו בקשרים רומנטיים עם כל מיני בני זוג פוטנציאליים אחרים, ולא היו כל כך בעניין. אבל בגלל שהם מאוד העריכו ומאוד מעריכים את ון כחבר שלהם, הם הסכימו שהוא יעשה את ההיכרות. אז הם התחילו להתכתב בוויצ'אט, שמי שלא מכיר זה הגרסה הסינית לוואטסאפ, שבאותו זמן הם ממשיכים להיות בקשר עם כל מיני, כאמור, בני זוג אחרים, הם מתכתבים משהו כמו חודש של פלירטוטים מאוד מאוד מאופקים, ואחרי משהו כמו באמת חודש הם מחליטים להיפגש, כשלפגישה הראשונה כמובן שוון מגיע בתור השדכן, הוא מנסה לשבור את הקרח, לגרום להם להתחבב אחד על השני, ודי מצליח לו. אחרי שבוע הם מדברים וקובעים לצאת לדייט שני. בדייט השני הם רק שניהם. ג'ו מזמין את לי למסעדה מאוד מפוארת. שניהם מנסים להיראות, לשמור על פסון, לא להיראות נלווים מדי, לא להיראות נואשים מדי, ושואלים אחד את השני שאלות מאוד עקיפות, כמו, יש לך אחים? כי אם יש לו אחים, זה אומר שהוא גדל בכפר, כלומר, המשפחה שלו יותר, פחות עשירה, פחות אטרקטיבי להתחתן עם מישהו מהכפר. הדייט השני עובר בהצלחה, נפגשים בדייט שלישי בבר יין יוקרתי, ובדייט הזה הם אפילו מחזיקים ידיים. אחרי חודש בערך שהם בקשר אחד עם השני ועם עוד כל מיני אחרים, ג'ו חושב עם עצמו ומגיע למסקנה שבין כל הנשים שהוא יצא איתם, לי נראית לו הכי מתאימה להיות בת הזוג שלו, הוא מציע לו להיות חברה שלו, היא מסכימה והם מתנשקים. בשלב הזה הם שניהם מתחילים לצנן את הקשרים שלהם עם אותם בני זוג אחרים שהם יצאו איתם ונפגשו ודיברו. הם מתחילים להיפגש בצורה יותר אינטנסיבית אחד עם השני, הוא קונה למתנות, אבל עדיין אף אחד חוץ מהחברים הממש ממש קרובים שלהם, וכולל בני המשפחה שלהם, אף אחד לא יודע שהם בעצם בקשר רומנטי. שנה בערך אחרי ההיכרות הם מדברים, מחליטים להתחתן. זה השלב שבעצם פעם ראשונה הם מספרים להורים שלהם שהם נמצאים בקשר, הם רוצים להתחתן, וכל אחד מבקר בבית שבו גדל השני. פגישה ראשונה עם ההורים, שיחת חולין, פגישה שנייה, שאלות פולניות בסגנון סיני, פגישה שלישית כבר עם המשפחה המורחבת, הפגישה הרביעית זו הפגישה המרכזית וממנה שניהם מאוד מאוד חוששים, כי זאת הפגישה שבעצם ההורים נפגשים אחד עם השני ונכנסים למסע ומתן, מי משלם על מה, מי משלם על החתונה, מי משלם על הבית. הם שניהם מאוד מאוד חוששים כי הם יודעים שהרבה חברים שלהם בשלב הזה של בשלב הזה, בפגישה הזאת, החתונה התבטלה כי לא הגיעו להסכמה. לשמחתם, במקרה שלהם זה נסגר די מהר, ההורים שלו קונים את הבית, ההורים שלה קונים את התחולה, ומזל טוב, יש חתונה. למה אני מספרת לכם את הסיפור המאוד מעניין הזה על עולם הדייטינג הסיני? הרבה שואלים אותי, תגידי, מה,
מה זה הסינים האלה? איך עובדים איתם? איך מדברים איתם? מה זה? והלכתי אחורה, סיפרתי לכם סיפור די סטריאוטיפי, אבל שמתאר בצורה כללית איך בני הדור שלי היום בסין מקימים משפחה, כי אני חושבת שמהמקום המאוד בסיסי שהיה לכם יוצרים אינטראקציות חברתיות, גם רומנטיות לצורך העניין, וגם עסקיות, הן מאוד שונות מאיך שאנחנו עושים את זה, ואני אסביר. הגורם המחבר, הגורם המקשר, בכל מקום בעולם זה מאוד משמעותי. בסין זה ממש game changer. לא סתם סיפרתי שהם לא, היו, הם לא, לא רצו בכלל להיפגש, אבל רק בגלל שלא היה להם נעים מאותו חבר משותף, הם הסכימו. ואחרי שהם נפגשו, הם ראו שזה דווקא די מעניין. אנחנו רואים את זה הרבה גם, גם בעולם העסקי, שחברה סינית לא כל כך מתעניינת, אבל מי שהכיר להם את החברה הישראלית הוא מאוד מאוד משמעותי, והם מוכנים להיפגש. אני לא אומרת שעסקה לא רלוונטית תיסגר רק בגלל שהגורם המחבר היה גורם משמעותי, אבל מה שכן זה גורם זה שבאמת תתקיים אותה פגישה ולחברה הישראלית תהיה הזדמנות לפחות לתת את הפיץ', וזה שלב מאוד מאוד משמעותי. ולכן חשוב לי להגיד שכשאתם בוחרים את הגורם המקשר, שזה חייב להיות סיני, וזה יכול להיות עובד מקומי שלכם בסין, זה יכול להיות אנחנו בנספחות המסחרית, חשוב לבחור מישהו שהוא מאוד מנוסה, מאוד מחובר, ומקושר בתחום שלכם, כדי שיחבר אתכם לקונטקטים הרלוונטיים, ויצליח להשיג לכם איתם את הפגישה. הסינים מסתכלים לא רק על המה, אלא גם על האיך. הנראות משחקת תפקיד מאוד משמעותי בבניית האמון שלהם עם בני זוג, עם פרטנרים רומנטיים או עסקיים. לא סתם, הוא הזמין אותה למסעדות מאוד מפוארות וקנה לה מתנות, ואני בטוחה שמי שמכם פועל ועובד בסין, יצא לו גם להיות מוזמן לכל מיני ארוחות במסעדות מאוד יוקרתיות, להשתתף בישיבות בחדרי ישיבות ממש מפוארים ולקבל מתנות פנסי מהסינים. זה לא סתם, אנחנו רואים את זה כזה מין איזה משהו שעל הדרך ונחמד, מבחינתם זה חלק מאוד מרכזי בדיו דיליג'נס שהם עושים לפרטנר שהם רוצים לעבוד איתו. הם בודקים, מאוד חשוב להם לראות שהצד השני, גם הוא מתייחס לנראות, לחבילה ולא רק לתוכן, שאנחנו הישראלים נוטים מאוד ללכת לכיוון הזה. בסיפור שסיפרתי לכם, היה להם דייט ראשון מאוד מוצלח, ואחרי שבוע הם דיברו, קבעו לצאת לדייט שני, החזיקו ידיים בדייט השלישי, נשקו בערך חודשיים אחרי שהם הכירו. אין ספק שתפיסת הזמן והקצב הסיני ממש ממש שונים מאיך שהדברים עובדים אצלנו. אני לא אומרת, לפעמים קורה לנו מקרים שחברה ישראלית נפגשת עם חברה סינית, מציעה לה פתרון שעונה להם לצורך מיידי שלהם באותו הזמן, והדברים מתגלגלים מאוד מאוד מהר, וכמו שגם דורון דיבר קודם על הפיליפינים, הסינים יודעים לפעמים להיות אקטיביים כשזה מגיע למשהו שהם צריכים כרגע. אבל רוב המקרים זה לא המצב. ברוב המקרים הדברים מתגלגלים יותר לאט. מבחינת סינים, הזדמנות יכולה להיות הזדמנות היום, עוד שנה, ואפילו עוד 5 שנים. כל קשר שהם יוצרים עם כל אדם, סיני, ישראלי, לא משנה, מבחינתם זה הזדמנות. כמו שבסיפור שסיפרתי לכם, מה שאנחנו קוראים בסלנג מקבלו, בני זוג, גם פה חברות סיניות נמצאות בקשר עם הרבה מאוד חברות באותו הזמן, ועד שהם לא מחליטים, עד שהם לא מתפקסים לאיזה כיוון מסוים, הם ממשיכים לשמור על כל הערוצים פתוחים. גם כשהם מחליטים להתמקד לכיוון מסוים, הם לא יפסלו את שאר הכיוונים, כי הם יגידו, אוקיי, אז היום מתאימה לי החברה הזאת, הפתרון שלה מתאים לי, אבל אולי עוד שנה, דווקא הפתרון של הבחור הזה יתאים לי, אז למה אני צריך לסגור את האופציה? אני אשאיר אותה פתוחה. והרבה פעמים, הצד, אנחנו, הישראלים, אנחנו חושבים שהם מרמים אותנו, והם ממסמסים אותנו, והם לא אומרים לנו את האמת, אבל מבחינתם זה פשוט דרך להשאיר את האופציה פתוחה. כי אולי זה לא רלוונטי היום, אבל זה יהיה רלוונטי עוד שנתיים. נקודת ההתחייבות, מה שנקרא סגירת העניינים, איך שהסינים רואים אותה ואיך שאנחנו רואים אותה, היא לגמרי, היא שונה לחלוטין. בסיפור שסיפרתי לכם, הייתה אסקלציה של היחסים, כל פעם עוד אבן דרך לקראת סגירת החתונה, והדברים נסגרו רק אחרי שבעצם ההורים ישבו למשא ומתן וסגרו את כל הפרטים. ורק אז אגב הם גם סיפרו לכל החברים שלהם, כמו שאמרתי. גם בכל מה שקשור לאינטראקציה של חברות ישראליות, או כל חברה עם חברה סינית, אני הרבה פעמים רואה שחברה ישראלית מתכתבת עם חברה סינית, חלופה של כמה אימיילים, מגיעה לפגישה ראשונה בשנחאי, עם חוזה מוכן לחתום. הסינים מסתכלים עליהם, לא מבינים מאיפה זה נפל, הם צריכים את הזמן
מה שנקרא, לשדרג את היחסים. זה לא עובד שמבחינתם החוזה זה גם איזשהו שלב בדרך, כדי לייצר בעצם את מסגרת שיתוף הפעולה עם השותף השני. עוד דבר שאנחנו רואים הרבה, כמו שפה, בסופו של דבר, מי שקבע זה ההורים, הרבה פעמים חברה ישראלית מדברת עם סמנכ"ל, עם CTO בחברה הסינית, וסוגר את הכל, וכבר מבסוטים, אחר חותמים על חוזה, ופתאום ברגע האחרון, ה-CTO אומר, רגע, המנכ"ל שלי רוצה להתערב, חשוב לו הנקודה הזאת, ופתאום הם מקשיחים את העמדות. זה משהו שקורה הרבה, אנחנו רואים את זה כמעין איזה מין, איזה מחשב שולפים לנו, זה טקטיקה שלהם למסע ומתן, וצריך להיות מוכנים לזה, כי ככה הם עובדים. זה טוב ויפה שאני מספרת לכם ככה הרבה על, על, על סינים ועל הפרספקטיבה שלהם, אבל חשבתי שחוץ מלשמוע אותי מדברת, הרבה יותר מעניין לשמוע סינים עצמם מתארים בגוף ראשון, איך הם רואים עבודה עם ישראלים. אז פניתי לארבעה סינים מאוד בכירים, שני משקיעים שהשקיעו בחברות ישראליות, נציגה מאליבאבא שאני בטוחה שכולכם מכירים ויודעים שהם גם פעילים עם חברות ישראליות, ונציג סיני של קרן הון סיכון בשנחאי. נראה לי שיהיה מאוד מעניין לשמוע מה הם אומרים, זה די קצר. רק שימו ווליום. The Chinese, they prefer not to say no. Okay, even they say no, they have many indications, slight indications, show they have some problems or they have some reconsiderations, they find some issues. It is not just because they want to hold you. There's some cases they still want to go in. Okay, they don't know, they don't need to say no at the moment. They need to continue talking with you. They want to listen to and discuss something, and they have some let's say concerns. Okay, so why he say no at this time? This is not the right time to say reject this collaboration. No, the number one priority is that actually for me it's the only priority, the only thing is to invest into the people. You need to meet up with the management. You need to talk to them, and from time to time you need to, you know, take them out for dinner or take us to dinner. So in the Western world, especially in Wall Street, for example, and people saying, I pay here, I need to get in tomorrow, I'm also here. But in China, the philosophy is that you pay now, and you pay here, but you may gain and in the future, in tomorrow, or even 1 year later. You should not always choose the best partner. You should choose the right partner. You don't try too much. It's just like to in relationship. The first feeling is not good, then don't go together with him. If we cannot add China angle or China flavor into the plate, we won't do it. So that got to be understood. All right, it's not like we come in, we kick in with the cash. We come in, we want to form a relationship, a partnership. Hopefully, you know, every time we do investment, we can have an Israeli company penetrate in China market. If you think you believe in US and European market, then you definitely should bring all resources and your partners from there, that. But if you really believe in Chinese market, it's also the future, then you should start to really bring your resources and partnership from here. Some people which are knowing Chinese and can talk with them to get their real thinking, their situations. There's a saying in China, it's even more difficult to find the right business partner than to find your right wife or your life partner, because most of the companies, when we say there is eventually a sad story or a failure of the company, that's all because of the people. אז אני חושבת שהסיפור שסיפרתי לכם בהתחלה על אותם לי וג'ו חביבים, וגם הסרטון שעכשיו
שמעתם את הפרספקטיבה הסינית בסיפור ממחיש, שבאמת כל מה שקשור לאינטראקציות עסקיות בסין מאוד שונה ממה שאנחנו רגילים פה בישראל. אני, כמו שרונה אמרה, נספחת המסחרית בשנחאי, אבל בסין אנחנו צוות מאוד גדול, כמו שאתם רואים, 5 נספחים מסחריים, יש לנו צוות של מעל ל-25 עובדים, רובם סינים, וכמו שאמרתי, זה מאוד מאוד חשוב להיות, שיהיה לך את הגורם הסיני שעובד בשבילך, בין אם הוא עובד שלכם ישיר, או בין אם הוא עובד שלנו ויכול לעזור לכם, כי בסוף אנחנו בנספחויות המסחריות, יש לנו הרבה ניסיון וידע בשוק הסיני, יש לנו גם הרבה קשרים בכל מיני תחומים, ואנחנו יכולים לחבר אתכם ללידים משמעותיים, ואנחנו נשמח שתפנו אלינו. בשנחאי, כמו שרונה תיארה, יש לנו גם את מרכז העסקים הישראלי הראשון, שזה בעצם חלל של משרדים, שניתן לחברות ישראליות ללא עלות, בשביל לאפשר לכם בעצם נחיתה רכה בשוק הסיני, שלא תצטרכו להגיע ולחפש משרדים. אתם יכולים לבוא למרכז שלנו בשנחאי, לקיים שם פגישות, להושיב שם את העובדים שלכם, כמה שתרצו, ואנחנו ממש נשמח לסייע לכם, אתם מוזמנים לפנות אלינו. תודה רבה.